עצרו! הקשיבו לי, תושבי אי הדרקון של מלאננוקה. אני מציע לכם כוח וחיי נצח. אני אהפוך אתכם לאלים. מה שעליכם לעשות זה לשתות את דם הדרקון ולציית לי. מי ישתה? גנרל, תפוס אותו! בעונג רב! קח את היצור המסכן הזה בשבי, הוא ישמש דוגמה לאחרים! מי את חובש הכובע? כן, אני יודע. אני יורד, פליקס! ברכותיי, מייטי מקס. אוי, לא. או כן, העולם זקוק לעזרתך פעם נוספת. למה אני? כי אתה מייטי מקס. ידעתי. אולי סתם יש אפורות בקו. מצחיק מאוד. לך לדוכן שבפארק העירוני והיכנס לשער שתראה שם. מהר. אוי, לא. הילדות שלי נהרסת. למה אני מוכרח להיות מייטי מקס דווקא היום? 3, 2, 1. מוזר, טעיתי בחישובים. טעיתי ב6/10 ליתר דיוק. אף אחד לא מושלם. אני מוכרח לומר לך, המייטי מקסיות הזאת הורסת את כל הכיף. יש דברים חשובים מכיף. הולכים לבקר בקרקס. קרקס? היי, אז למה לא אמרת? זה בדיוק מה שעשיתי. לחורבה הזאת קוראים קרקס? מה אנחנו עושים פה, ורג'? קליקינה קאולינה! קליקינה קאולינה! כן, קליקינה קאולינה, אתה בעצמך! זה ניב פרוטופולינזי מיוחד, בתרגום חופשי הכוונה למייטי מקס. אתה צוחק! נורמן, שחרר את החבר בבקשה. נעול. קליקינקה הולינה. חבר, קרא לי קליקינקה בקיצור, בסדר? כמו כולם. הנה הגנבים, תפסו אותם מיד. קליקינקה הולינה. לא, מקס. שמע, מקס. תמורי, אני אוהב קרקסים.
גולגולת פלש לאי של תומורי. אתה צריך לפגוש אותו שם, מייטי מקס. טוב, איפה האי הזה? 1,000 קילומטרים ממזרח לכאן. אבל הנה השאר, צריך למהר. הרסת את הקרקס שלי, ועכשיו תמות. רוץ! עכשיו, 10 מעלות מימין. אני אוהב חרבים. נעים לי להעמיד את החוכמה שלך במבחן, אבל זה לא אי בכלל. אני לא מבין את זה. אני... ורץ'? הוא לא סוחר. אני לא יודע לשחות. ראינו. איפה האי? מוזר. המפה תמיד מדייקת, אבל האי נעלם. אז איפה טעית? אני לא טעיתי, מייטי מקס. השערים היו כאן תמיד. ההסבר היחיד הוא שהזיזו את האי. אין לי שום הסבר אחר. לעולם לא נמצא את מליה... מלה ננוקה. כן, מה שהוא אמר. מלה ננוקה קלנואיליה. כן. לא. ועדת קבלה. קליקינקה אולינה. מה הייתי קליקינקה בשבילך, לטעה? או, ככה לא רוכשים חברים, נורמי. אני מתבייש בעצמי. פאפה נוולו, הוא נועה. האלים הזקנים. הם נראים לי די גואליים. ניגעת, טאקה מרה ברי. תומורי לא זוכר שהייתה כאן גבעה. אולי אפשר לטפס מעל הערפל. וואו, לקחנו שער למזבלה של ניו ג'רזי. זאת גופרית ואבנים משוננות. אולי מקורן וולקני. הערפל כבד יותר למעלה. היי, נורמן, יש לך בעיות נשימה? לא. רעידת אדמה! הלוואי! חברים, אנחנו על גבו של דרקון! שים לב, מייטי מקס, הכנפיים של הדרקון הזיזו את האי. טוב, אני מעדיף סקי מים. היי, איפה נורמן? לא. כבר נלחמתי עם תולעים גדולות ממך. וואו!
עשית את זה? היה לך שומר, מייטי מקס? מהר, עתיד העולם תלוי בך. בסדר, אתה החכם שבינינו ורג', תחשב על משהו מהר. בסדר, אחת הדרכים להדוף מתקפה היא... תשכח את זה! זה נגמר? אפשר לומר? קחו אותם לגולגולת. מועדון מעריצים, שלום, מי הנשיא? שקט! הייתי צריך לדעת. תומורי, זו הפעם האחרונה שאני מבקש ממך שתי דם הדרקון. מיגעת? למה הוא לא משתנה? הוא שתה ספל מלא! אולי קשה לנצח את כוחות הטוב, גולגולת. האדם מוכרח לקבל את הרע מרצונו. אכן, נקודה מעניינת למחשבה, חבר יקר. אני מציע להעמיד אותה במבחן. נבדוק איך חובש הכובע האהוב עליך הודף את כוחות הרע. קחו אותו! עכשיו, קליקי נקהולינה. אילו הייתי מציע לך לשתות את דמו של הדרקון. אני לא אתחבר לרוע, זה יגרום לי לצרוח. עוד נראה. שתה! נעמי! נראה אותך נלחם, אם שווים לך. אתה עוד תשלם על החוצפה, אתה תתחנן לרחמים! אין חון. אוי, לא. דם דרקון משאיר כתמים? אמא שלי שונאת כתמים. אך, מה יהיה? היי, שלום למודון המעריצים. חתימה עולה $10. לא תוכל לברוח! לרוץ! לאן? אל החוף, כלומר, אני חושב. ורג', תראה! אפשר להשיט את הספינה אל השער. אם נמצא דרך להגיע אליה, אולי אפשר לקפוץ. רוקו ממבו, הרגעת. זה מה שרציתי להציע. אני מנודה, תומורי יודע מה שהוא מדבר. סופו של חובש הכובע. אש, זבל נצחי מגיע לכל מי שמתנגד לי.
מצאנו שער, ורג', כמה שיותר מהר! האי החל לזוז, המפה לא שימושית, נכשלתי מייטי מקס. ברצינות, ורג', אל תשבר לי, עשית זאת בעבר, אתה כן יכול. או לא, לצערי, אנו מתקרבים לשער, אבל לא נגיע בזמן. אם כך, יש לנו רק פתרון אחד. קליגינה קרולינה! קליגינה קרולינה! היי, גולגולת! אני רוצה לעשות עסקה. עסקה? איזו עסקה? אף פעם לא רציתי להיות חובש הכובע, נכון? אני לא אוהב אחריות. אני בסך הכל רוצה להיות ילד. מייטי מקס, לא! אתן לך את הכובע אם תשחרר אותי. עשינו עסק. אני מקבל את ההצעה, פחדן. תמיד ידעתי שאין לך דם. עכשיו גם הם יודעים את זה. סוף סוף יגיע הקץ להערצה שלהם. היום מתחילה תקופה חדשה. איי הדרקון ישלטו בעולם. אני מצטער חברים, לא אמרתי שאני גיבור. תן לי אותו. ברג', עכשיו מייטי מקס, להתראות ראש עצם. אבל עשינו עסק. מצטער, כי ביצעה יותר טובה. להשמיד אותם. תוציאו אותי מהגועל נפש הזה. נזלת של דרקון. אוקה. כן, תומורי מודה לך, מייטי מקס. תושבי האי ידעו שיום אחד יוחזר להם האי, ותמיד האמינו שזה יקרה בזכות אומץ ליבו ונדיבותו של מייטי מקס. הם יזכרו אותך בהוקרה. כל זה במילה אחת? פחות או יותר. מסקרן אותי לדעת, מקס, מה היית עושה אילו הכובע היה נתפס לפני שהגענו לשער? אני לא יודע, ורג', הייתי חושב על משהו. אחרי הכל, אני קליק נקה הולינה. בטוח שגם אתם אוהבים לטאות גדולות. הלטאות הגדולות נמצאות באיי קומודו. דרקוני קומודו הולכים ונכחדים. הם יכולים להגיע לגודל של 3 מטרים ולמשקל של 1,500 קילוגרם. הם אוכלים חיות קטנות, תיירים שרצים לאט, וזה את זה. אני מעדיף לטאה קטנה וסבעה. להתראות, אוהבי לטאות.